ונעשה סיום בזוהר הקדוש, מי שבא לפה היום תראו לכם, מי שלא הצליח להגיע כנראה אין לו זכות. זה כל הלילות של הרב, תגיד. מי שבא לפה היום, זכה, היום עושים, אני לא יודע אם... עובד? אני לא יודע אם תזכור פעם ליום כזה, לראות בסיום הזוהר. סיום הזוהר הקדוש של רבי שמעון בר יוחאי, כמו שהרב סיפר מקודם, ישב 13 שנה במערה עם הבן שלו, ואליהו הנביא, ובייסורים מאוד קשים, ממש בלי מים, בלי אוכל, עם תמרים אני אוכל, ממש חרובים, ממש בייסורים רבים, מה שהוא עשה. בזכות הייסורים שהוא זכה, כתוב שיצא במערה, רבי שמעון בר יוחאי, ראה אותו חמיב, מי זה החמיב? רבי פנחס בן יאיר. הוא אמר לו, אוי, איך אתה נראה? אוי, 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 התחיל לבכות. והוא בכה, והדמעות שלו נזלו על הפצעים של רבי שמעון שהיה לו בראש, והוא התחיל לצרוח מהכאבים. אז הוא אמר לו, אוי לי שראיתיך בכך, אמר לו, החמיב. אמר לו, אם לא ראיתני בכך, לא אראה בי כך. אם לא ראית אותי כמו שאני עכשיו, לא אראה לי כל מה שאני יודע עכשיו. הוא היה שואל אותו שאלה, והוא היה נותן 24 תירוצים. רבי שמעון ברוך הוא, שאלה קושי אחת, 24 תירוצים. ואתה רואה? אם לא הייתי עובר את הייסורים האלה, לא הייתי זוכה לכל מה שזכיתי עכשיו. כי התורה נקראת בייסורים. כתוב שלושה מתנות נתן הקדוש ברוך הוא, שלושה מתנות תורה נתן לישראל, ושלושתם נכתים בייסורים. תורה, ארץ ישראל, ומה עוד? עולם הבא. שלושה מתנות נתן הקדוש ברוך הוא לישראל, ושלושתם נכתים על ידי ייסורים. תורה, ארץ ישראל, עם ישראל עברו ייסורים קשים, 40 שנה במדבר, כן? וגם אנחנו עד שהגענו לפעמים בגלות קשה, בחוץ. ועולם הבא, מי שרוצה להגיע לעולם הבא, צריך להתייסר, לשמור אותו על איסורים, לעשות מצוות איסורים, בדור הזה, כפר כפניים. אז שימו לב, כתוב בזוהר הקדוש, אתם יודעים, יש עוונות, לא עלינו, שקשה מאוד לתקן אותם. יש רבנו ארי הקדוש כתב, רבנו ארי שהיו בקבר שלו לפני שנה, הוא כתב ספר, שם תיקונים, וכל מיני עבירות. אדם שלא עלינו חס ושלום, פעם אחת פגם בברית. מה הסיכון שלו, הכתב אמר חוף? פעידה לתעניות. פעידה לתעניות? פגם ברית אחד. פעידה לתעניות. כעס, 150 תעניות. כעס אחד, כמה אנחנו כועסים? שבע וחצי. אוי ואבוי לנו. תשאר מציינים תשאר בעבודה. מה עוד? הפעלה, גם 150 תעניות. הפעלה וכעס אותו דבר? כן, אותו דבר. איזה דברים? אדם לא יודע, הוא קיבל לבית הכנסת 40 תעניות. תיקונים, איפה אנחנו כאן? אלה תעני, כל החיים, תן לי לחיות 400 שנה, אני לא יכול לעשות תיקונים האלה. איך אפשר? בר העובדיה גילה לנו. בר העובדיה גילה לנו, אמר כל מה שכתב רבנו ארי, הוא הביא את רבנו ארי, כל מה שכתב רבנו ארי זה למי שלא עוסק בתורה. אבל מי שעוסק בתורה, פעם היה קורבנות, היום אין קורבנות, נכון? למה רבנו ארי תיקן את התעניות האלה? כי אינם קורבנות. פעם באדם החוטה, בא לבית מקדש, עושה חטאת ימית בשלט, מרכיב קורבן, גמרנו, התכפר. אבל עכשיו, אין בית מקדש, אז רבנו ארי תיקן תיקונים. הרב עובדיה אמר עכשיו אי אפשר לעשות תעניות, זה תעניות, אין לנו חרשים, כמה עוונות אנחנו עושים. אז מה נעשה? הנה, הוא הביא את הזוהר הקדוש פה, מה כתוב בזוהר? תביא את המיקרופון. אני קורא את הזוהר, חבר'ה. כתוב. מה? כתוב בזוהר הקדוש, כמה איתלה לאו להסתכלה במילי דאורייתא, כמה יש לנו להתבונן בדברי תורה. וכל מן נשתדל באורייתא, כל מי שנשתדל בלימוד התורה, כן? כאילו מקרב כל קורבנין דעלמא, לקמי קודשה פרגום. כל מי שמשתדל בתורה, כאילו הכיר את כל הקורבנות שבעולם, קח את כל הקורבנות, שכל העולם, מי שעוסק בתורה, כאילו הכיר את כל הקורבנות. כמו שכתוב, זאת התורה, לה עולה, לה בנעמית מה זה? לא. לא צריך קורבן עולה, לה חטאת, לא צריך חטאת. לא זה בקשה שלמים, לא צריך שלמים גם. מי שעוסק בתורה, מתקבל על כל העוונות. הוא אומר, ולא עוד, אלא בקודשו ברוך הוא, מכפר על כל חובוי. לא רק שהוא הכיר את כל הקורבנות, אלא מה גם? הוא מכפר לו על כל העוונות, מי שעוסק בתורה. הוא מתקנין לכמה קורסי עלי על מדעתה, הוא מתקנין לו כמה קורסאות בעולם העליון. קורסאות למעלה, עם הרב עובדיה, עם הבן איש חי. זוהר! אז אם אדם רוצה להתעסק, אם אדם רוצה לכפר את העוונות, אם הוא לא יבוא לשיעורי תורה, אם הוא לא יקבע עדים לתורה. מה, לא נמצא אדם במודיעין, לא אדם במודיעין. אז מי שבא היום פה, זכה לכפרת עוונות.
מי שיבוא מחר לשיעור, מחרתיים לשיעור, פעם בשבוע, כל אחד כפי יכולתו, הוא מתקן, מחפר את כל העוונות. בלי המיקרופון. מתקן את כל העוונות. שימו לב, אני קורא לכם עוד דבר, מה כתוב פה, איפה זה כתוב, אני לא זוכר. מוזר שתי. שימו לב. כתוב פה, כל אדם שבא לעולם הזה, הוא צריך לבדוד את נפשו, ככה אומר הזוהר. כמו שפודים פטר חמור, מה עושים? מביאים כבש, פודים את החמור, חמור זה בכור, קדוש, חמור ראשון שנולד, פטר חמור. מה עושים? מביאים כבש, מחליפים את הקדושה, אוכלים את הכבש לכהן. כן? כתוב פה בזוהר, זה לא עובד. כתוב בזוהר הקדוש, שומעים לי זה, אבל לא שומעים צעי, לא צעי. כתוב בזוהר הקדוש, כתוב בזוהר הקדוש. והיא קודם דאזי לאו אלמה. שומעים חבר'ה? אם קודם שהלך לעולם העליון, אדם נפטר, לא יפדה נפשי ורוחי ונשמתי באורייתא, לא פודה את נפשו, יש לאדם, יש לנו שלושה חלקים, נכון? יש נפש שוכנת בכבד, יש רוח שוכנת בלב, יש נשמה שוכנת במוח. יש גם חיה ויחידה, זה זכה משה רבנו הצדיקים, שאנחנו לא יכולים להגיע לדרגות שלהם, כן? זה עוד חלקים. כתוב פה, אם הוא לא יפדה נפשו, רוחו ונשמתו על ידי התורה, כי רק על ידי התורה אפשר, אי אפשר על ידי מצוות אחרות. עתיד להחזרה לאלמה כי בהתקדמיתה, הוא עתיד לחזור לזה העולם כבתחילה, גלגול. כן? ישוב לעיני אלומיו ולכוון נפשי ורוחי ונשמתה. מה הכוונה? למה? הוא מסביר פה, הוא מביא את הרמק, רבינו משה קורדובירו, זה הרב של רבנו אריזן, הוא לימד את כל הקבלה. מה הוא כותב? כי בעולם הנשמות, כשאדם מגיע למעלה, לא יועיל לו שום מצווה אחרת. אדם קיים את כל המצוות, כל הוא קיים תרי"ג מצוות, לא תרי"ג. חוץ מלימוד התורה, לימוד התורה זה גם מצוות. קיים 612 מצוות, הכל! כהלכתו, כתיקונו, הגיע לעולם העליון, מה אומר הזוהר? שמה זה לא יעזור לו, למה? כי שמה לא צריך תפילה, לא צריך שום דבר, מה צריך? לימוד תורה, למה? כשאדם מגיע למעלה לעולם העליון, מה הוא צריך? לדבר עם כולם בלימוד, מה למדת? דבר איתי, מה אתה יודע? אם הוא לא ידע מה אגיד לו, תחזור חזרה, שמה תלמד תורה עוד פעם. הנשמה זוכרת, צריך להשתדל, אבל לומדים מזה הורה שאם אדם לא יעסוק בתורה, הוא יעסוק כל המצוות, לא יעזור לו. לימוד התורה זה העיקר, כי התורה מכפרת את כל העוונות. את כל העוונות, אבל מה קורה? גם אם אדם ילמד תורה, יש אדם שמה הוא עושה? מדבר לשון הרע. והלשון הרע כתוב בזוהר, אני לא מבין את החלק הזה, זה בתזריע. כתוב שם פרשת תזריע, הזוהר הקדוש אומר שאדם לומד תורה ומתפלל, אבל אחר כך הוא מדבר לשון הרע. מה קורה? יש נהיה מלאך מזה, הזוהר אומר, המלאך הממונה הזה נהיה, מלאך טמא, מהעבירה, עומד למעלה, פעם הבאה שהוא ידבר דברי קדושה, דברי תורה, דברי תפילה, מה הוא עושה? לוקח את כל הדברי קדושה לטומאה. הכל. למה? כי הוא מצד אחד דיבר דיבור רע, מצד אחד דיבר דיבור טוב. הדיבור הרע מטמא את הדיבור הטוב. אז לכן אדם צריך, לגלל זה כתוב שהבית המקדש נרחב גם על ביטול תורה. איזה ביטול תורה? אני יודע כמה תורה היה בבית מקדש שני? רבן יוחנן בן זכאי, הוא יישמע יזקן, כמה תורה היה? איזה ביטול תורה? כמה תורה? הגמרא אומרת, בבית המקדש שני הרבה תורה. מה ביטול? בגלל שנאת חינם. בגלל שנאת חינם, מה קרה? שנאת חינם זה לשון הרע. הלשון הרע, מה קרה? הוא ביטל את כל התורה. הוא ביטל, כפי הזוהר הזה, מובן. רבי שמעון מגלה לנו את הסוד. הוא ביטל את כל התורה, כי הוא דיבר דיבור אסור, הוא סיימן את הדיבור, בגלל זה כתוב, כל הזוהר אומר, במקום אחר, כל אדם שמתפלל והוא לא ישמע בפיו ובלשונו, התפילות שלו לא עולות למעלה. אבל אדם שומר את הפה, עכשיו אנחנו בזמן שמתחילים לחודש אלול. כל אחד רוצה שיהיה שנה טובה, נכון? כל אחד רוצה ש... אל לא ראה נעילה, המציא לנו מחילה בשעת הנעילה. מה כאן הפחד הרב ליצן אמר? מה זה אל לא ראה נעילה, המציא לנו מחילה בשעת הנעילה? מה זה? בורא עולם הוא אלה, הוא יד כל העילות. הוא יכול להמציא לך עלילה, לתפור חתיק, לטוב ולרע. אבל אם הוא שמר את הפה ולשון שלו, כתוב אל לא ראה נעילה, המציא לנו מחילה בשעת הנעילה. בזכות הנעילה שנעלתי, לא דיברתי לשון הרע, בזכות הנעילה, תזכור לי את זה ותתפור לי לתיק החתול לשנה. בזכות זה שהתפילות שהתקבלו. תולה ארץ על בלימה. בדיוק, תולה ארץ על בלימה. זה לומדים מזה כמה הרב שומר את הפה ואת הלשון, ומצד שני לומד תורה, הוא רוצה לזרוק קשה מעל עם ישראל. כל היוצא מפיו יעשה. אתה רוצה לקבל ברכה? לך לעזור שומר את הפה ואת הלשון. אפילו לא תלמיד חכם גדול. הוא שומר את הפה ואת הלשון. למה? אין לו מקטרגים למעלה. הרי כל מה שעושים בעולם הזה, הכל מידה כנגד מידה. אתה מדבר רע, גם בשם מדברים עליך רע. אתה מדבר טוב, גם בשם מדברים עליך טוב. אז ברגע שאדם
מדבר רק דברים טובים על אחרים, לא מלחך את הפה, אז רוצים להוריד עליו שפע, המקטרג לא יכול לדבר. בורא עולם אומר לו, אל תדבר, הבן שלי הזה שומר את הפה ואת הלשון. כמו שהוא לא מדבר על אנשים אחרים, גם אתה אל תדבר, אל תזכיר את העוונות שלו. אל תזכור לנו עוונות ראשונים. זה כותב המערכות, רבים חיים יותר, תלמיד של רבים. אם אדם שומר את הפה ואת הלשון, יורד לו שפע מהעולם העליון. למה? בגלל שהמקטרגים לא יכולים לקטרג ולדבר עליו, לפתוח את הפה עליו, כי הוא לא פותח את הפה. מידע כנגד מידע, בורא עולם, מה אתה אומר אופיר? הרב, למה תמיד הרב אומר לשמור את הפה ואת הלשון? למה הרב לא אומר לשמור את האוזניים? זה אוזניים זה עוד מעלה. זה כבר יותר גבוה. יש גם את הלשון, מתוך שאתה לשמור את הפה ואת הלשון. אתה רוצה גם לשמוע, כמובן. קודם כל לשמור את הפה, אחרי זה טוב. בדיוק. אז אחרי אדם צריך לדעת כמה שיותר להתחזק, זה מה שרבי שמעון פה בזוהר, הרבה דובר על לשון חמור. כמה, הוא אומר, שמע זה חמור. למה? היום אנחנו בדור כזה, יש כל האייפונים האלה. כל הווטסאפים האלה, כמה לשון הרע שם? כמה אנשים, מוחקים אנשים, שורפים אנשים, אנשים מתאבדים, שמעתי, זה איזה אתיופית אחת, שמעתי, לכלכו עליה, הוא התאבד מסכים בסוף. אמרו, וואי, איזה סיפורים יש, לא! כמה צריך לברוח מהדברים האלה? שומר נפשו, אחד מהם, זה שומר פיו ולשונו, שומר מצוות נפשו. למה האדם ששומר את הפה ואת הלשון, יש חברה רעה, הוא בורח, לא יושב שם, מדברים פה לשון הרע. זה חבורת הזבל, אני לא יושב פה. הוא יהיה בודד בעולם, הוא יושב במערות. חפש חברה קדישה, פה. אל תחפש את האנשים הרעים. מי שקודם מחפש רע בחבר, זה לא טוב. צריך להתרחק ממנו. לכן, זה גם כתוב שאדם שהוא בעל מחלוקת, אתם יודעים, השם של השם, אחד מהשמות של השם, שם שלו שבת, טוב, אורי תשמע את הקדושה ברוך הוא הזוהר אומר. יש עוד שם להשם. שלום. השם של הקדוש ברוך הוא, אחד מהשמות שלו שלום. אז מי שעושה מחלוקת, אז הוא חולק על השם. כי השם שלו זה שלום. הוא לא רוצה שלום. אז הוא חולק על הקדוש ברוך הוא. ככה הזוהר אומר. מה, אתה יכול לחזור על זה רגע? הקדוש ברוך הוא שמו שלום. למי שמחפש מחלוקת, אז הוא חולק על השלום. אז אם הוא חולק על השלום, מי הוא חולק? על השם ששמו שלום. אתה מבין? אסור להגיד בשירותים שלום. זה אחד מהשמות של השם. אסור להגיד שלום. אם קוראים לחבר שלך שלום, מותר לי, שלום, מה קורה? אין בעיה. אבל לקרוא, להגיד שלום עליכם, שלום, שלום זה השם. לא מסכים עם שם השם במקום תמיד. לומדים את זה, שם שלום, שקדוש ברוך הוא. קדוש ברוך הוא אוהב שלום. אם אין שלום, אין ברכה. אז לכן צריכים... אורן, זה... מה קרה? קבל את אורגו. לומדים פה כמה אדם צריך להתרחק מהדברים האלה, שומר נפשו אחד מהם, לא להתקרב לכל הדברים האלה, לכל המערים בשין האלה. עוד צריך ללמוד מפה, חבר'ה, כמה הקדוש ברוך הוא עושה לנו טובות. כמה ברור על המתאים לנו. אנחנו לא שמים לב בכלל. תחשוב עכשיו, תלך ברחוב פעם אחת, אהרון, בא אליך בן אדם, לא מכיר אותך. נותן לך 100 שקל. מה אתה רוצה? קח כפרה. תבוא כל יום. מחר אתה בא עם הסלים, עוזר לך, כמה מכיר אותו בכלל? שכן חדש. תתחיל לעזור לך וזה. כל פעם אתה רואה אותו, לא נעים. בואנה, לא נעים לי ממנו, כל פעם הוא מתאים לי וזה, לא נעים לי. אז כמה ברור על המתאים לנו? אנחנו צריכים להרגיש לא נעים. ברגע שהוא רואה את האדם הזה, הוא יוצא להטיל לו בחזרה, נכון? אז ככה צריך להרגיש לא נעים להשם. לא נעים לי, אני רוצה לעשות טוב להשם. מה השם אוהב? מצוות ותורה, הוא עושים טובים. אני צריך לדבוק בתורה, להכיר טובה לקדוש ברוך הוא, שאין כפוי טובה חס ושלום. מי שכפוי טובה, כתוב עליו בסוף, מי שכופה בתורת חברו, סופו לכפוי בתורת השם. מאיפה למדנו את זה? יוסף הצדיק. יוסף הצדיק מה עשה טוב למצרים. חסך להם, הצילו את המדרה. בסוף מה קם יוסף? הוא היה קורא לחדש שהוא לא ידע את יוסף. כאילו עשה, לא ידע את עצמו ידע את יוסף. כאילו. מה קרה בסוף? מה פרעה עשה? מי שכופה בתורתו של חברו, בסוף כופה בהשם. מה פרעה? מי השם אשר יש בקולו? בסוף כפר בקדוש ברוך הוא. אתם יודעים מזה כמה אדם צריך לכפוי, זה לא כפוי טובה. מה זה כפוי טובה? יש טובה, מה זה כפוי? אתה כופה דבר נוסף, אתה לוקח קערה, אתה רוצה להסתיר משהו, מה אתה עושה? כופה עליו, נכון? יש טובה שהחבר עושה, או הקדוש ברוך הוא עושה, מה אתה עושה? כופה עליו, מסתיר את זה. למה? אם אתה תקלל את הטובה, אז אתה תרגיש מחויבות, אני חייב להחזיר לו חזרה. אז מה אם אתה עושה? כופה את הטובה, אתה מסתיר, לא, אני לא מאמין בקדוש ברוך הוא, יש כאלה... לא, התורה זה סתם, זה פעם, זה פעם, למה? אם נגיד יש תורה ויש קדוש ברוך הוא, אז מה יקרה? אז אם יש קדוש ברוך הוא, אז הוא נותן לי. אז אם הוא נותן לי, אני צריך להחזיר לו. אז מה הוא עושה? ממילא מסתיר הכל. לא, הכל בסדר, אני חיים שלי, אני יהודי בלב. כן, יש כאלה, אני בלב. בסוף יישאר רק הלב. כן? אני בלב, אני בלב משם. צריך להתרחק מהדברים האלה ולדבוק במידה הזאת, מידת הטוב, משה רבנו. פרשת מטות. מה כתוב? בורא עולם אמר למשה רבנו, נקום את נקמת מדיין. נקמת בני ישראל. למה? מדיין ומואב, מה עשו? לא עזרו. לא עזרו, וגם מה עשו? הכתיעו את בני ישראל. בלות מואב, בלות מואב ומדיין. עשו איתם עבירות, שכבו איתם, בעל פרעה. משה רבנו כשמור לו, לכתי לכם. ומשה רבנו תמיד יוצא ראשון בקרב. כתוב, הזוהר אומר, שיש עניין שהמנהיג יוצא ראשון.
דוד המלך, הוא היה מלך, הוא היה יוצא לקרב, היה חולטי חרשים. הוא מלך, לא כמו המלכים שלהם, יושב בבקום. כן, מביא לי. אנחנו נוצא. אנחנו נוצא, צהר, אנחנו נוצא. זה החוצה, בוא נראה אתכם, נוצא. דוד, משה רבנו הוא גמדי 20, יוצא החוצה ונלחם. יושב בחמל. צריך להילחם בעמלק, נלחם. אבל מה? פה, במלחמת מדיין, מה כתוב? וישלח משה את פינחס ואלעזר ואת כל הצבא. משה, מה אתה עושה? תבוא, מה אתה מתחבק? מה קרה, אני הייתה כמו הממשלה שלהם, אז היא בבונקר, מה קרה? לא, למה משה רבנו לא הלך? איפה משה רבנו גדל? למדיין, למדיין. למדיין, אכלתי שם, שתיתי שם. אפילו שעשו לי רע, אני לא יכול להחזיר לך. אני אעשה את מצוות השם, אני אשלח אנשים אחרים. אני לא אעשה. אני לא יכול להיות כפוי טובה. אז ככה אם משה רבנו לא כפוי טובה לבני אדם, לגויים, שיפטו את ישראל, איך הוא היה מכיר טובה לקדוש ברוך הוא? צריך ללמוד בזה. לא לקפוא בו טוב, אני אספר מעשה ואני אסיים עם זה. זאת השם. היה... בוא נראה לפי הזרימה שלנו, יש שם כבר ב... בסדר? תשמעו סיפור יפה מאוד מאוד. באמת תשמעו. היה איזו אישה מסכנה, הייתה לא רעה בעיניים, עיוורת. אתם יודעים, יש מקומות כאלה שכמו בית לוינשטיין כזה, ובאים לשם להשתקם וזה. אז היא באה לשם להשתקם, שלמדו אותה איך לקרוא, בלי לראות, איך ללכת בלי לראות, איך ל... כל הלימוד הזה וכל זה. והיה שם אחד מזה שטיפלו בה, אחד, ואז היא תמיד מטפל במסורות, היה עוזר לה, ותמיד היה נדבק אליה, בסוף הוא נקשר אליה. אז האדם שם מטפל איתה בבית שיקום, הוא נקשר אליה האישה העיוורת. והתחילו להיות חברים, הוא לא עיוור, יהיו חברים. ויצאו, אמרת שמנו רוצה, מצליח נשואין. אמר, מה אתה אומר, יש לך פסס לי, מה יש לך? אני לא רואה, תמצא מישהו רואה וזהו. לא, אני כזאת מידות טובות, אני רוצה... מה, אני מתחתן עם היופי, אני מתחתן עם כל ה... מתחתן עם המידות שלך, אני רוצה אותך. התחתנו בסוף, התחתנו. טוב, התחתנו פה ושם. הוא אמר שתמיד עזר לה, ועשה את העבודות של הבית, והכל, היה כמו אישה שנייה בבית. היא לא יכולה לעשות, היא לא רואה, מה העיניים, מסכנה. הוא עזר לה תמיד, מסר נפש. עד שיום אחד הוא שמע שיש רופא בחוץ לארץ שיש טיפול מיוחד שצריך לשלם המון כסף בשביל לטפל בעיניים. הוא אמר שם, אני מספר את זה לאשתו, מה אתה אומר, אני רוצה וזה. כן, אבל צריך אנחנו צריכים למכור את הבית. אני מוכן למכור את הבית. למכור את הבית, נגור בשכירות, נלך בחוץ לארץ את הטיפול, הכל בסדר. מכר את הבית, קח את הכסף, את המיליונים, נסע לחוץ לארץ, עשו את הניתוחים וטיפולים ודברים וזה, בסוף הרופא בא אמר, אחרי הניתוח האחרון, אמר, אני עשיתי ולא הצלחתי וזה קשה מאוד וזה, לא הצלחתי את זה, תראה, המצב שלך מאוד מאוד לא טוב, אי אפשר. אמר, מה אי אפשר? התחיל לבכות וזה, הוא סיפר אליו, הם בחרו ביחד, מה עשינו, מה עשיתי בשבילם? טוב, פתאום הרופא קרא לו עוד פעם, אמר, תגיד לי, אין תקנה יותר? אמר לו, יש עוד תקנה אחת, אבל יש איזה משהו, איזה פתרון? אמר, כן, אני מוכן. אמר לו, אין בעיה, מה צריך לעשות? תגיד לי, אמר לו, מה צריך לעשות? הלך עשה כל מה שהוא צריך לעשות. וחזר, עשו את הניתוח. בסוף היא קמה, אמר הרופא, היא קמה מהתקדמה, בדק אותה, הניתוח הצליח. היא עכשיו תראית כמו כל האדם. היה את הדבר הזה על הפנים, על העיניים. טוב, לפני שהוא בא להסיר את המסווה, לפני שתראו אותי פעם ראשונה, אמר לה, תשמעי, יש לי סיפור לספר לך. אני גם עיוור. לא סתם לקחתי אותך, אני גם עיוור. אני גם עיוור, אז עכשיו אני יכול לגלות לך, תראו אותי ותדעי הכל. אבל איך הצלחת? לטפל בי, לעשות הכל וזה. הוא אומר, אני כבר מיומן, אני כבר שנים, למדתי הכל וזה, הייתי גם לפניך שמה. מה, באמת, וזה? הוא אומר, תשמע, עכשיו אני רואה, אני אחזיר לך, כל מה שעשית לי, אני אעשה לך פי שמונה. באמת, התחילו, חזרו הביתה, מהשיקום, ועשתה, ומה לא עשתה, הכל בשבילו. בסוף הגיע מצב כבר מתאפרת, הוא אומר, נו, אתה לא יכול לראות אותי, איך אני התאפרתי. פתאום היא התלבשה, כי אני שמלה, בוא תראה שמלה, אתה לא יכול לראות, יו, שכחתי. הוא לא אומר לי מילה טובה, אישה, אחריות שלה זה לא בינו לבינה. אחריות שלה, זה מה? מילים טובות, מילה טובה, מחמאות. היא מלכות, האישה זה מלכות, היא רוצה לשמוע מילים טובות. היא אומרת, שמע, אחרי כמה שנים, אני כבר קשה לי, אני כבר לא יכולה, אני רוצה בעל שיחמיא לי ויראה אותי, מאוד קשה לי. מה, אם את רוצה, מה, רוצה להתגרש? היא אומרת, כן, נמחילה, אם את רוצה, אין לי בעיה, בסדר. עשו הכל, זה, הלכו לרב, הרבנות, ו... קבעו פגישה, פתחו תיק ברבנות, הגיעו ליום הגט, באו ליום הגט, עמדו בתור. אמרתי, תשמעי, לפני שאני נותן לך את הגט, אני רוצה לספר לך סיפור. את זוכרת שהיינו בניתוח אז, ואמרתי לך שאין תקנה, ואז חזרתי, אמרתי שיש פתרון? אמר, כן, מה בדיוק היה?
שאלתי את הרופא אם, אם, אין, אם, אין, אם, אין, אם אין תקנה אחרת, והוא אמר לי, יש תקנה, אבל זה לא כל אחד מוכן לעשות. מה, מה? צריך לקחת את הרשתי של העין של מישהו, הוא יהיה עיוור, ואת הרשתי שלו לשים בשביל האישה הזאת, ותראה. אבל מי מוכן? מי מוכן לקנות את העין שלו? זה לא כליה, זה לא כליה. אמרנו, אבל לא רואה. אמר, אני מוכן. אתה מוכן? יאללה, בוא. בזמן שהיא הייתה בניתוח, הוא גם נכנס לחדר הניתוח לידה, הורידו את הרשתי, שמו אצלה. ומה בסוף? את רואה, ואני לא רואה. מה שסיפרת לך שאני עיוור, לא הייתי עיוור, אני הייתי רואה, אבל פשוט אני לא רוצה לספר לך מה עשית. אז מה אתם אומרים, עכשיו הייתי רשע? לא הייתי רשע, נכון? לא רשע. אחרי שסיפר לך, כדי להתגרש? לא להתגרש. אומר, ככה אנחנו, מקדוש ברוך הוא. ברוך הוא לא נתנו רק עיניים. נתנו אוזניים, נתנו ידיים, נתנו איברים, נתנו הכל. לך תראה בית לב משנה איזה מחלות יש, השם מרחם, איזה איסורים יש. ברוך השם, רמח חדרים שסגלים, שפע, ברכה, אוויר, נשימה, הכל. קם בור העולם, פתאום על זה דבר אחד, הוא שזה, לא, תשמע, נניח צפיין, קשה לי, לא מתאים לי, שמע, שבת, הוא מבקש איזה משהו שתעשה בשבילו, תטרח, לא, תשמע, מטרת משפחה, לא, זה נשמע, זה לא מסתדר לי, זה אני מוכן, זה לא. אתה מוכן להתגרש מהשם בגלל מצווה אחת שמבקש שתעשה? אתה מוכן להתגרש מהשם? כל אחד יראה את זה לעצמו. כמה בור העולם מתאים לנו, כמה השם נותן לנו. כמו שהשם יתברך נותן לנו איזה ייסורים, איזה דין מוריד עלינו. מה קרה? מה, כבר נלך לתפילין, למה מגיע לי ככה? מה יש? מה? למה? מה? אני חושב כאילו זה... עכשיו פה... כן, זה... מסר ומתן. שמור לי ושמור לך. שמור לי ושמור לך. מה, זה קדוש ברוך הוא את הכל אינטרסים? בורא לנו נותן למה לתת. תן לו מה שהוא מבקש. הוא מבקש מצוות ותורה ומעשים טובים. מה ביקש? בורא לנו, מה ביקש? לא, זה משהו אחד. לא, לא רוצה, זה לא מספיק. מה? למה הוא מוסף? אני לא... דין אחד גמרנו. למה הדבר דומה? היה, זה מעשה, היה איטליז, כן? חותך בשר וזה, לכבוד שבת בלגבונים. טוב, חותך בשר וזה, ביום שישי, פתאום נכנסים, נכנס לאיטליז, שומעים חבר'ה? נכנס לאיטליז, כלב. כלב. הכלב בא נכנס, ומה אתה נכנס לפה? הלו, שיהיה תאם פה, שיהיה תאכל את הבשר, נכנס לביתה. שיהיה חוצה. עוד פעם הכלב נכנס. שיהיה לביתה, הפעם חוזר נכנס. מה זה, מה הולך פה? פתאום מסתכל לבעל האטליז, אתם שומעים חבר'ה? מסתכל לבעל האטליז, על הכלב, הוא רואה מאחורה יש לו פה מעטפה. הוא יודע את המעטפה, הוא רואה שם מכתב, הוא אומר שלום, אני זה הכלב, שלח לי את הכלב שלי, אז תביא לי 5 קילו בשר. יש במעטפה השנייה כסף, תיקח, תשלם, תחזיר, עודף, תתן שם, הכלב יחזור לבד. מה זה הכלב הזה? מה זה? זה כלב מקצועי. לא, מה זה זה? טוב? אמר לעובד שלו, שמע, תחליף אותי, אני חייב לעקוב אחרי הכלב הזה. מה זה הכלב הזה? עקב אחריו, הוא רואה הכלב הולך והכלב מסתכל לבין השמאל, כאילו יודע איפה הוא הולך הגיע לתחנת אוטובוס, חכה לאוטובוס מסתכל, רואה את הקו הזה, לא עולה רואה קו שני, לא עולה פתאום רואה קו שלישי, עולה הוא עולה לאוטובוס, עושה לה... נעבור את האוטובוס ככה עם היד רואה, תשלם, נעשה תשלם פעמיים על הכלבה גם, כן? ככה? טוב, עולה נכנס לפנים הוא נגנע, הוא אומר, עלה איתו ביחד, בא לו איטליס אני עוקב אחריו פתאום מסתכל, הוא יורד בתחנה, יורד אחריו. הולך ימין, השמאל, נכנס לשכונה, פתאום מגיע לאיזה בית גדול, מה הכלב עושה? מוציא ציפורניים, התחיל לעשות מכות על הדלת. פתאום הוא לא מבין מה, הכלב הולך לחלון, נותן מכות, צועק, וואו, אתה נובח, נותן מכות בדלת, הולך לחלון. פתאום אחרי איזה 5 דקות, פותח הבעל הבית, תופס את הכלב מהרצועה, נותן לו לביתה. מה תיקח את המפתח? הוא רץ אותו, מה אתה לומד? זה כלב, מה אתה רוצה? זה כלב יותר טוב מזה? הוא אומר לו כמה מפתיע. אומרים, זה משל, כן? אנחנו, ברור, אנחנו כמה מפתיע לא טוב. מה מחר עשה לנו, רע? לא רצה את זה, לא מתחיל לראות בו. מה קרה, מה? כמה אתה עושה לך, מה קרה? למה, כמו תד, מה? תגיד, תגיד תודה לך, יש בחוץ, תראה את הטוב. אתה מחפש את הרע, חפש רק את הרע, תחפש את הטוב. כמה אתה רואה שמה עושה לך? שתבח שמה שבעושים אוכלים, אוכלים שפ אתה יודע כמה השתבב שם, ושאנשים אין להם מה לאכול. תגיד תודה רבה. ואז אנחנו מחפש להתלונן. זה עם ישראל, תמיד עם ישראל במדבר, ואילונו, ואילונו, אין מים, אין אוכל. למה להתלונן? למה? תראה את הטוב, כמה טוב יש עם אפי השתבב שם לעד. הם ראו ניסים גלויים, והם היו קשי אור. ומה אנחנו נגיד? מה זה מה אנחנו נגיד? הם ראו ניסים גלויים. הם ראו ניסים גלויים. מה הם עושים עם בשביל אוכל? הם היו עושים... לא עושים כלום, הבגדים גדלו איתם. נו, והם היו קשי עורר. אתה מבין? זה הקליפה של עם ישראל. אחד מהקליפות זה אמרנו את הראשון הרע, והקליפה השנייה זה האמונה.
זה אמונה. אם אדם יש לו אמונה, הוא יתלונן. איך אמר רבי יוחנן מטה? לא ישקוע את העולם ולנוח, ולעבור משיח צדקנו, עד שנתקן עם ישראל שתי עוונות. מה זה? פגם הברית ואמונה. פגם הברית זה נכלל גם בתוכו לשון, כי לשון זה גם פגם הברית. הזוהר הקדוש אומר, כל מאן דמוציא לשינה בישה, כי מוציא זרע לבטלה. מי שמוציא לשון הרע, מוציא זרע כמו זרע לבטלה. זה גרוע, הרב, זה גרוע. למה? ברית קודה שפתיים, ברית, פה זה מגבלת 85, נכון? פה. נכון? פה, היי. מילה, ברית מילה, במילה כמה מגימטריה? 85. ברית קודה לשפתיים, אותו דבר. יש פה תחתון, פה עליון. הרב, ספר על זה. על זה שמתו במואב ורבי עקיבא. כן, תלמידי רבי עקיבא. מה קרה? הוא אומר אורן, אורן אומר פה, אפשר, הוא נשאל, נכנס לקבלה כבר. זה כבר, יש לי חצות לילה? זה אחרי מקווה, אבל זה... זה אחרי מקווה, אבל... גם המפן הוא כותב. אמר לך רבש עכשיו, רבש, מציע הכל. שותה, אני רואה לזה בעיה. כל הסודות יוצאות עכשיו. רמי מפנו, רבי מנה... רבי עזריה מנחי מפנו. זה תלמיד של תלמידי אריזה. הוא כותב... יש לו ספר שער נגולים, לרמי מפנו. הוא כותב שמה, שאתם יודעים, האלה יעקב אבינו, בת, קראו לו דינה. נכון? קראו לו דינה, נכון? יום אחד דינה יצא לשוק, מה קרה לה? ראה אותו שכם בן חמור, תפס אותה, מה עשה לה? זה ארוך מדי. מה עשו אותה לבד? מה קרה? קמו שמעון ולוי, חבר'ה? לקחו אותו. בני 12 ובני 13 מדרש אומר, הם היו. איזה עריות. ירקו את כל שם. ירקו את חרבו? ירקו את כל המאה. שחטו את כל העיר, שכם בן חמור. והעיר שלו, הוא בואו יסיף ארבע אלף איש. יש מצב איזה גוזי נראה. אבל למה השלישי של הברית? הם באו, הם אמרו, תעשו ברית וזה, היו חלשים, באו, אמרו אותם. כתוב, בגלל שהם עשו ברית, אלה, הגויים האלה, רצו לעשות לקרוא ברית, רצו לקחת בנות בישראל. בגלל שהם עשו ברית, הם מתו כמו יהודים, כי לפני כן לא התורה, התורה של היהודים, הברית מצווה אחרת, הברית. כן? כן. עשו ברית יהיו יהודים. הנשמה שלהם מתו יהודיות, אבל מה, הם היו גויים, היו נואפים. חזרו בגלגול של מי? 24 אלף איש שמתו. לא, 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 הם זרים בנסלו בחטא בנות מואב. חזרו בגלגול. לתקן את החטא של העריות. והשכם בן חמור חזר בגלגול של מי? זרים בנסלו. לא הצליחו, מתו. חזרו בגלגול של מי? רבי עקיבא ו24 אלף תלמידים. והם מה פגמו? סיפרו לשמוע אחד לשני, לא קיבלו אחד לשני. אותו דבר. אז לכן, זה הכל אורן, זה החידוש של אורן. הוא חיבר הכל. שים מה שכתב הרמה מפנו. זה צריך להיזהר, מרד על הזמן ושמרד על הראשון, זה קשור אותו לברית. אז לכן תמיד לחפש להיות בעל אמונה, לראות הטוב של השם. השם לא עושה רע. אין, לא, מפי העליון, קראנו אתמול במגילת איכה, אתמול בתשעה באב, מפי העליון לא תצא הרעות והטוב. מהקדוש ברוך הוא לא יצא רע וטוב, אלא ממי יצא? ממך, ממך. אתה עושה רע, תקבל רע, אתה עושה טוב, תקבל טוב. הכל זה אמונה. לכן צריך להתחזק כמה שיותר באמונה. מתחזק בקדושת הפה, בקדושת הברית, לא להסתכל בכל המכשירים התנאים האלה, כל הדברים, כל הניוף הזה, כל הזימה, אייפון אותיות ניוף, אמר אחד הרבנים, לא להסתכל שם, כל מיני ניופים, כל מיני דברים, נכנסים לחדרי חדרים, הישדר איש במסתרים, בנו עירנו נאום השם, בן אדם מסתכל, מסתכל בשולחן, רק הניוף, שם רואה הכל, לכן צריך להתחזק כמה שיותר בקדושת הברית, אתה לא חייב עכשיו להתחיל, אמרנו אני אבא בסלי, תתחיל צעד אחד, שובה אליי, שובו אליכם. אני הייתי מדבר לשון הרע. שעתיים ביום, אני מדבר שעה וחצי. תפחיד, זה כבר ניקח עשרה בתשובה. הוא חוזר. לא, תשמע, אם אני לא יכול, תשמע, אי אפשר לשמוע את הפרפי לשון. או הכל או כלום. מה זה הכל או כלום? אין הכל או כלום. לאט לאט, לאט לאט. עכשיו, בן אדם הולך בשוק, עם סלסלות, תפוזים, עגבניות, עשה שוק. פתאום בא איזה קייס אחד. יש לו איזה זזות ידיים, עושה אין נטיות ידיים. אוקיי, תן את הכל הזה, אה, כבר אחד זה לגנוב, תיקח הכל. בוא נעשה טוב, בוא נעשה טוב. מה שאפשר לקחת, תחזיק, נכון? יצר רבא גונב לך, לשון הרע, לשון הרע. אה, כבר לקחת, אז זה כבר אי אפשר לשמור את הפרט הלשון. אז אני מדבר כל הזמן, מה זה משנה? לא, הגנב הזה יצר הרע רוצה לגנוב, ילחם איתו. תגיד, לא, היום הצלחת, מחר אתה לא תצליח. עכשיו הצלח עוד בחיים לא ידבר. אני פחות ידבר, אני פחות זה. שוב עליי ושוב עליי. אבל אם אתה נגיד, לא, יום, אני לא עוזר, יום תעזבני, יומם יזבקה. אבל אתה נגיד, אני בא, אני בא לאשר, אני בא לשיעור תורה, אני משתדל, השם יתברך, אתה בא לעושה מצווה, מי שבא למצווה, מצווה גוררת מצווה, בא לשיעור תורה, עוד מצווה. מי שבא לפה אכל, בירך, נטל, ברכת מזון, דברי תורה, מצווה גוררת מצווה, ככה זה. אבל אם תלך, בעזרת השם, כמה שיותר, להתאבק בתורה ומצוות מצוות, תצליח כמה שאתה יכול, כמה שאתה יכול.
משתדל. בורא עולם לא אומר לך, למה אתה היית משה רבנו? לא, למה לא היית ברוך? למה לא היית רפי? אני לא חייב משה רבנו, כל אחד יש את משה רבנו שלו. זה בדרכה שלי. תתקדם, תבין להשם נכון, התקדמת השנה, דיברת פחות לשון הרע, פגמת פחות בקדושה ובצניעות, פגמת פחות באמונה. תתקרב, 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 הדברים האלה, תפסו את הדברים האלה, העיקר, תרוצו הלאה, יהיה ברכה בקדושה. זה שמי שיבר בדברים האלה, זכות רבי שמעון בר יוחאי, תגן בעדו. אמן. אמן. חבר'ה, אני... חזק וברוך. ירית היום לכל הכיוונים. זוהר הקדוש. אני רוצה, אני לא מוכר את המופע, מחר נרות, אני מוכר רק את הקדיש. מוכר את הקדיש לסיום הזוהר, מי שרוצה לזכות. 101. 101, פעם ראשונה. כל הלימוד זוהר שלמדתי השנה, לקח לי שנה וחצי כמעט, יותר. שאלה, למה? רק תזכיר שזה הולך לקופה של השיעור. כל הכסף לא הולך אלא לכיס, אני לא לוקח כסף. זה הכל הולך לשיעור, אתם תהנו מזה בסוף. כל הסעודות, כל הזה. אז אני לא שמח, לא מקובל עליי. הוא רוצה קבלה, הוא אומר. הוא גם לומדים בחינם. מה אני בחינם? דבר שהוא יקר, אין לו מחיר. כמו אוויר, אוויר. אפשר לתת כסף לאוויר? אוויר הולך, למה השם נתן אוויר בחינם? זה הדבר הכי יקר בעולם, אוויר. זה הכי יקר. למה זה לא עולה כסף? כי משהו יקר, אין לו מחיר. תורה זה כמו אוויר, אין לו מחיר. או מה, הם נופלים אלינו משמיים, הרב. אל תיקח כסף, מה אני בחינם לימדתי אותך, גם אתה תלמד את המסר בחינם. התורה לא לוקחים כסף, לוקחים כסף על הסרת תיכה, תורה לא לוקחים כסף. 101 פעם ראשונה. זק ברוך.